עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל. יוצרי הדור עם גל זהבי ורותם ויינשטור. יאס, צביקים. טוב, מה קורה רותם? גל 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 גלץ. גלץ, מה קורה חיים שלי? טוב, כפרוש. התגעגעתי, סתם התראינו לפני שלושה ימים. לא באמת, אל תשקרי, כן. נכון, לא התגעגעתי בכלל. טוב, היום... אתה רוצה לספר על מה נדבר היום? כן, אני אעדכן אותך שיש לך הפתעה היום, שהכנו לך הפתעה אני ושחר. קרן כבר לא פה, אז אנחנו מקווים שתכף... קרן, we love you. כן, מקווה שהכל יעבוד כמו שצריך, ותכף זה יקרה. אוקיי. מקווה שזה יפתיע אותך וזה שמח. מה? כן. הבאתם את אלעד מהמילואים, ואתם הולכים לעשות לי גם בשעות, אחרי השפחות, לא? לא, לא. חבל. לא, לא. טוב, מי שלא קרא את השם של הפרק, היום הולכים לדבר על הגשמה עצמית, ולא, לא מדובר בשיר המפורסם של אריק ברמן. הגשמה עצמית, אני... כן, מה שאת אמרת. בקיצור, הגשמה עצמית תמיד מקושרת לנו עם חלומות, אבל היום אנחנו באים רגע לעשות סאפרייט ולהפריד בין שני הנושאים האלה, ולדבר קצת על מימוש עצמי והגשמה עצמית. חשוב לי להגיד שכל מה שאנחנו נאמר כאן, זה הדעות שלנו, וזה מהניסיון שלנו. אנחנו לא מומחים בנושא, אנחנו לא למדנו את הנושא. המציג אינו רופא, רותם. בדיוק, בדיוק, אבל גם אני וגם גל יודעים דבר שתיים, בללכת בעקבות החלומות שלנו, נקרא לזה ככה, להרגיש איזשהו סיפוק ומימוש עצמי. לממש את הפוטנציאל התמון בנו, רותם. כן, זה עכשיו, המושג. עכשיו, אני לפחות יכולה להגיד על עצמי שאני לא מרגישה שאני הגעתי ל-100 או אפילו ל-80 או אפילו ל-70. אני חושבת שיש עוד דרך ויש עוד מקום לשיפור ולהתעצמות. גדילה. אבל, כן, גדילה, בדיוק. ולדעתי, אבל... אם אתה מגיע ל-100, אתה משתעמם כבר, זהו, זה נכון, כבר לא טוב. אז לא טוב להגיע ל-100, תשארו לפני. חד משמעית. טוב, רותם, אנחנו הכנו לך הפתעה קטנה, שחר, תגיד לי שזה תקין, עובד. רותם, הפרק הוא הגשמה עצמית, ואני מעלה לפה חבר יקר לטלפון, שקוראים לו אריק ברמן, וזה השיר שלו. מה? אנחנו הולכים לדבר. הוא עולה? כן, הוא מחובר? שקרן, לא נכון. הוא עולה, הוא מחובר? אריק? עבדנו עלייך, רותם. די, מטומטם! אני לא מאמינה! יפה מאוד, שחר, 1-0. ככה אנחנו עושים טבילת אש. נחזיר את העת. נחזיר לך את העת. אין אריק ברמן. אני לא מאמינה. אבל יש הגשמה עצמית היום. יואו, אתם סתומים. מי שראה ביוטיוב את הפרצוף של רותם, יכל להבין מה קרה פה הרגע. יופי, זה עבד מצוין, איזה כיף. ואני כל יום אומרת לצבע, יואו, מה אני אגיד עכשיו לאריק ברמן? יופי. טוב, אז רותם, תגידי. רגע, אני אגיד כזה את ההגדרה של מה זה בעצם, ההגדרה המילונית, מה זה בעצם הגשמה עצמית. אז בעצם מימוש עצמי או הגשמה עצמית הוא מונח המשמש במספר תיאוריות פסיכולוגיות, אך ללא אחידות מלאה במשמעותו. זאת אומרת, זה איזשהו משהו שהוא קצת יותר כאילו כללי כזה, זה לא כמו כיסא זה כיסא. כן, זה משהו שהוא קצת יותר הומני כזה, נקרא לזה. זו נטייה מולדת של האדם לפתח את כלל יכולותיו, כישוריו והפוטנציאל הטמון בו, במטרה להיות העצמי הטוב ביותר שטבעו המולד מאפשר לו. זאת אומרת, אם אנחנו שנייה מפשטים, זה מולד. זה לקחת את הדבר הכי הכי טוב בך, אתה גל זהבי, ממש טוב בצילום, ממש טוב בלדבר עם אנשים, ממש טוב בלהופיע, בוא תיקח את זה, ותהפוך להיות אסי עזר הבא. כאילו כזה. צריך קצת להרזות, קצת לצאת מהארון, אבל אני קרוב לשם. ואני חושבת, אנחנו עוד נמשיך לדבר על זה, אבל... נפל לי... היה גג טוב, כאילו, לא הבנתי. כי כאילו, חשבתי בראש על מה אני רוצה להגיד, ואז נפל לי על סימון מה הוא אמר. אנחנו שני אנשים עם קשב וריכוז, זה לא עובד לפעמים, אנחנו... וואי, ברמות. כאילו, הוא מכיר את זה שיש לך משהו בראש, ואם אתה לא תגיד לעצמך את זה בראש, אתה תשכח את מה שאתה רוצה להגיד. משמעי, זה סיפור חיי. אנחנו צריכים לעשות פרק על קשב וריכוז. בהול, דחוף. נכון. נעשה אותו בקרוב אחרי... להביא את החיה של הקשב וריכוזים. יש אחת כזאת. אבל לפני שנמשיך, שנתחיל באמת בפרק עם כל הטיפים והסיפורים האישיים שלנו, חשוב מאוד רגע לציין את מלחמת חרבות ברזל במספרים, כמו שעשינו בפרק הקודם, ולהזכיר שיש לנו... תכתבו לנו בתגובות מה אתם חושבים על זה. אני חושבת שזאת אחלה...
אחלה אנקדוטה, וזה חשוב להתחיל עם זה את הפרק. רגע להיזכר ולהבין שאנחנו נמצאים עדיין בלחימה. כן, שזה עדיין, שזה פה. עם כמה שאנחנו רוצים לספק אסקפיזם. אבל זה פה. המושג על האוס מהקורונה. בקיצור, יש לנו עדיין 360 אלף מגויסים, כ-126 אלף מפונים מהבתים שלהם, ו-200 אלף מבקשי אבטלה מתחילת הלחימה. יש לנו, לשמחתנו, 421 חטופים שהוחזרו, זאת אומרת שווים, ולצערנו הרב, עוד 136 חטופים שעדיין נמצאים בעזה. אנחנו נמשיך לציין את זה, כל עוד הם שם, ועצוב לי להגיד שראיתי שהמספר גדל, הוא עלה. כאילו, אני לא יודעת, זה עצוב או לא עצוב? זה עצוב. אבל הם היו נהדרים, אז מה עדיף שהם יהיו... שהם יהיו מתים? לא, זה מנחם שהם לא באמת, לא חרצו גורלם כרגע, אבל הם נמצאים בעזה בגורלם. אנחנו לא שוכחים אותם, ואנחנו זוכרים שהם שם, ונתפלל לחזרתם הביתה במהרה. טוב, אותי עצבן משהו אחד פה בכל הספיץ שלך שקראנו של ויקיפדיה. את אמרת, הפוטנציאל הטמון בו. ואני הלכתי עם המושג המעצבן הזה, מאולי כיתה זין, כן, מכיתה זין שניתי טראבל מקר וילד מרדן וחרה בבית ספר, וכל מורה, בכל השפת תורים, ישבה לי על המוח ואמרה, פוטנציאל, פוטנציאל, גם בתעודות זה היה רשום, אמא שלי... שיש בך פוטנציאל כן, לא ממומש? כן, לא ממומש. עכשיו, הדבר הזה, הוא, כשאת אומרת את זה, זה כאילו מצ... די גבר, אם בא לי לתקוע את המילה הזאת... איך הורות אוהבות להגיד את זה? אבל זה קיים, זה נכון, יש דבר כזה. מצד שני, פוטנציאל לא ממומש, אני מבין שהוא יכול להיות לא ממומש במסגרת לימודית, אבל מי אמר שאני לא ממצא את עצמי במסגרת אישית, מקצועית, התפתחותית? למה שם זה לא בא ב... למה שם אנחנו שוכחים את זה כשמדברים בקשר לימודי? אני חושבת שהמקום הזה של הפוטנציאל הלא ממומש, הדרך שבה תממש את הפוטנציאל שלך, היא קודם כל לשים בהיילייט וכוכבית את הדברים שטובים בך, וזה גם איזשהו כלי, כי אתה צריך לדעת איך לעשות את זה. זאת אומרת, יכול להיות שאתה בן אדם, ואתה כבר עברת את התיכון ועברת את הצבא, ואתה אומר לעצמך, רגע, אבל במה אני טוב? מה אני באמת יודע לעשות טוב, ומה אני אוהב גם לעשות? זאת אומרת, גם את זה יש הבדל, יש כאילו מה אני טוב בו, אבל מה אני טוב ואני גם אוהב לעשות, זאת אומרת, מי שיכולה להגיד, אני מה זה טובה בלבשל, אבל אני שונאת לעמוד עכשיו שעות ולבשל. אז זה גם משהו שצריך לשים דגש ולב אליו. שבנהם אלימה, כן. נכון. הקטע המעניין הוא שבדרך כלל זה קורה, המשבר פוטנציאל הזה, או בבית ספר כשאתה טראבל מייקר, או אחרי הצבא כשאתה אומר, בוא נע, מה אני עושה עכשיו? כן, כאילו, מה עושים? כי אני, לא, שאלה הרגע, שאני חוזר רגע לחלומות, למרות שאנחנו חייבים לנתק בפרק הזה לחלומות, אבל כשאתה הייתי ילדה, אמרת, אני יש לי חלום להיות רופאה מעצבת בגדים, נכון? דיברנו על זה? רופאה מעצבת לא, בגדים, זה היה החלום שלי, רבותיי. לא, שהיה לך רצון להיות מעצבת, נכון? נכון. אוקיי. אני בתור ילד קטן, היה לי חלום להיות שחקן, כשהעיף אותי מכל מסגרות המשחק באשדוד, הבנתי שזה לא יקרה, והתקדמתי. למה העיף אותך ממסגרות כי הייתי מרדן, ילד חוצפן, כזה. סתם כי כאילו לא התאמת למסגרת החוג. כן, לא, לא כי לא היית טוב במשחק. סיפרתי לכם אז שבפרק של שמנופוביה, שהעיפו אותי גם בקבוצת הרזיית, נקראת עליי מצחוק, אני לא זוכרת. אין, יש לך זיכרון של דג, מתחייבת B12, חברים, B12 לרותם, מי שיכול להרגיע. למה זה עוזר בזיכרון? מה, את גנובה, ברור. רותם, את מרגישה שאת מממשת את הפוטנציאל שלך, את ה... את מגשימה את עצמך? אני מרגישה שאני כן הגעתי למקום בחיים שלי, שאני עוסקת ביום-יום שלי, בדברים שאני אוהבת לעשות. אני קמה בבוקר, ואני שמחה לקום בבוקר רוב הפעמים. אני... מה זה רוב הפעמים? כרוב פעמים, מה? לפעמים אתה קם בבוקר ואתה אומר כאילו... איזה לא, בעשה. איזה חרה העולם, כאילו זה קורה לפעמים. אתה כן. לא קם כל בוקר ואתה אומר, וואו! מושלם לי! לא מכיר כאלה, לא מכיר כאלה. אז יש גם ימים כאלה, אבל בעיקרון, שורה תחתונה, כן, אני מרוצה מאיפה שהחיים שלי נמצאים כעת, בגיל שאני נמצאת בו, אני כן מרגישה שהגעתי לאיזשהו... הגשמתי יעד, אם זה בזה ש... יעד או הגשמתי את עצמך, כי זה חשוב, זה נקודה. אני חושבת שיש קשר בין להגשים יעדים להגשמה עצמית, כי אם כמו שאמרנו קודם, אחד החלומות הכי גדולים שלי מהילדות היה ללמוד ולהיות מעצבת אופנה, אז הנה, אני עכשיו בשנה רביעית בעיצוב אופנה, והולך להיות לי תואר של עיצוב אופנה. זה לא מתוחם בתוך חלום? כאילו, דווקא עיצוב אופנה? אני חושבת שזה קשור להגשמה עצמית, כי ברגע שהצבתי לי יעד של לי הולך להיות תואר בעיצוב אופנה, ואני ממש עוד כמה חודשים הולכת להיות עם התואר הזה ביד, זה ייתן לי את ההרגשה של ה-fulfillment, של ה...
איזה פופילמנט? אני, את יודעת שאנגלית שנייה לפני. איך אומרים פופילמנט בעברית? איזה מתנשאת, פופילמנט. הגשמה, הגשמה. זה ייתן לי את הרגשת ההגשמה הזאת, כן. בקשה, רואה שהגשמת את החלום הזה. כן, יש לחלומות קשר ישיר להגשמה עצמית, כי בסופו של דבר, זה שאתה יודע לשים את האצבע על החלום שלך, זה אומר שאתה יודע מה אתה רוצה, ומה יגרום לך להרגיש מאושר, מה יגרום לך להרגיש מוגשם. נכון. אני חושב שההגשמה העצמית היא חלום בפני עצמו, אוקיי? ודרכה מגשימים חלומות. זאת אומרת, ברגע שאתה באמת מגיע לאיזה נקודה שבה אתה מבין במה אתה טוב, מה אתה רוצה לעשות בחיים עם עצמך, מה עושה לך טוב, ומה, נקרא לזה, אני לא אוהב את ה... הייעוד? מכירה את זה קצת טוכניקי כזה, מה הייעוד שלך, מה התיקון שלך, למה באת לעולם הזה, זה קצת יותר, אני לא באמת כזה רוכניקי, אני רק קצת מאמין שלכל בן אדם יש ייעוד, ודרך זה אפשר באמת רגע לדמיין את החלומות הבאים. זאת אומרת, אני עד שלא הגעתי באמת למימוש העצמי הראשוני שלי, לא חלמתי כזה בגדול. אני לא אשקר, כאילו... מה אתה מגדיר המימוש העצמי הגדול הראשון שלך? כשהתחלתי לצלם, אז היה לי, לא היה לי חלומות גדולים, ולא היה לי באמת יותר מדי שאיפות. צילמתי לעיתון, היה נחמד כזה, את יודעת, פתאום כשהבנתי שבאמת זה עושה לי דופמין בגוף, אני חושב ששם התחילה איזושהי תהליך של הבנה של ייעוד. מה, אבל לא אמרת, אז שצילמת לאינסטגרם? לא, לא, שצילמתי לעיתון, העבודה הכי ראשונית שלי בתור צלם. אז שם אתה אומר, כאילו, שסתם צילמת לעיתון, זה עדיין... כן, אתה לא מבין שאתה בתוך המימוש כרגע, אתה לא מבין שזה המטרה שלך ולזה נועדת. אבל תוך כדי שאתה גדל לתוך זה, ושוב, מקבל קומפלימנטים, כי אנחנו תמיד ניזונים בסוף מהסביבה, יש לנו את איך שאנחנו רואים את עצמנו בעיני עצמנו, ואיך שאנחנו נראים בעיני הסביבה. אגב, זה תמיד כאילו שנות אור, אז תנסו להשוות בין השניים, ודווקא תמיד שלדעתי כדאי שתראו את עצמכם בעין יותר גבוהה מאשר הסביבה, וככה תשפרו לכם את הביטחון העצמי. יש גם אנשים שיבואו ויגידו, זה לא משנה מה הסביבה אומרת, אני מאמין בעצמי, אני חושב שאני טוב. דווקא הסביבה נותנת לי איזשהו, נו, הסחת דעת. אבל את זה קומפלימנטים חשובים, זאת קבלה. אם עכשיו היית סתם עובדת באינסטגרם, ולא היו עולים לך עוקבים מהרגע הראשון שהתחלת נכון, באינסטגרם. נכון, זה תאורה, זה נקודה אדומה לא ללא ספק. לא הייתה לך קבלה, ברור. אז אני חושב ש... By the way, זה לא, סתם נתתי את זה כדוגמה, זה לא אני דווקא בן אדם שמאוד מאוד מאוד משפיע עליו קומפלימנטים ומה שאנשים אחרים חושבים על העבודה שלי, ואני לא מתביישת להגיד את זה, אכפת לי ממה שאנשים אומרים. ברור, מה זאת אומרת? אנחנו... יש אנשים שכאילו פחות לא רוצים שיחשבו כזה, שהם כאילו אובססיביים לביקורת ולכזה ו... אובססיבי זה נראה לי הרגע באמת המסוכן, אבל חשוב, אנחנו קראנו לפני הפרק את התגובה שקיבלנו בפרק הקודם ביוטיוב, והייתה נכון, תגובה לא טובה. אנחנו קיבלנו תגובה ממש לא טובה. סבבה, אבל מה זה אומר עלינו, שאנחנו פחות טובים? לא. מה אני מאמין, במה אני מאמין? מי שלא מפרגן לך, מקנה לך. תקנה לי, מה אכפת לי? מה, זה לא, לא, זה, לא. זה משהו שכזה, אני חושבת שזו אמירה שכזה, אמא אומרת לילד שלה שהוא הכי יפה ומושלם, אני לא חושבת שאם לא, אתה מרגיש שאתה, לא. שיש אנשים שאתה פשוט יכול לא לאהוב את מה שהם עושים, זה לא אומר שאתה מקנה להם. לג'יט, אבל אם אני לא מפרגן לך, אני אומר, היא עושה חרה של תוכן, אני לא מפרגן לך. ואם אני באמת חושבת שהיא עושה חרה של תוכן? זה כבר באמת בעיה רצינית, צריך לטפל במה עשר. לא, חיים שלי, באמת אני אומרת, המשפט, אני לא חושבת שזה המשפט הזה נכון. את לא, אוקיי, בכללי המשפט של מפרגן... מי שלא מפרגן לך, מקנה לך, ממש לא. יש כאלה שיגידו, היא לא עושה עבודה טובה. אני לא מקנה לה, אני באמת חושב שהיא לא עושה עבודה טובה. לא, אני מדבר בהקשר של מי שנותן פידבקים, תת כאלה עלובים כמו שקיבלנו שם. אוקיי. מה הם, שתי המאפנים האלה, הם בבלים את המוח על סטוריז וזה. סתם זה קנאה. כן. לדעתי זו קנאה. אבל את צודקת, יש גם את האלה שעושים תוכן טוב, צריך לדבר עליהם. תגידי, רותם, האם יש קשר בין הגשמה העצמית למציאת הייעוד של האדם? דיברנו על זה קצת מקודם. מרגישה שהייעוד של האדם הוא בהכרח ההגשמה שלו? אני חושבת ש... אני אענה על זה קצת אחרת, נראה לי ממש שאתה רוצה שאני אענה על זה. אני חושבת ש... שמדברים על הגשמה עצמית ועל ייעוד, המון המון פעמים רואים איזשהו פן יותר מקצועי, יותר תעסוקתי, יותר מה אני קם בבוקר ועושה ביום יום שלי. אבל אני חושבת שיש לזה כזה מנעד יותר רחב של האם... מה שיעזור לי להגשים את עצמי הוא להקים משפחה,
האם מה שיעזור להגשים את עצמי הוא לעזור לסבתא שלי המבוגרת ולהיות איתה ולבלות איתה הרבה את השנים האחרונות בחייה. אני חושבת שיש לזה כאילו מנעד, שכאילו אין משהו חד חלק שאומרים, אם תעשה ככה וככה וככה וככה, אתה תגיע להגשמה עצמית. לכל אחד זה מאוד מאוד אינדיבידואלי. אין נוסחה, אין נוסחה. ואני חושב שחשוב מאוד להגיד דווקא בשלב הזה של הפרק, שהגשמה עצמית זה תהליך. אוקיי? זה לא, מחר מוצאים את זה, לפני שנתתי דוגמה שהתחלתי לצלם, לא הבנתי שזה הייעוד שלי, ואחרי זה בתוך הצילום הבנתי שאני בכלל רוצה להיות בפרונט, ולא מאחורי המצלמה, אלה דברים שמשתנים עם הזמן. By the way, אם מדברים שנייה בהקשר המלחמה, אני אפילו חושבת שמילואימניקים, שבשביל העשירי נקראו לדגל, וטסו, כאילו, איך שהם קיבלו את ההודעה, את הפיפס הראשון מהטלוויזיה, טסו לשטחי כינוס ולגבולות ולאיפה שהם היו צריכים, זה גם סוג של הגשמה עצמית, זה סוג של אני בא ואני מגן על המדינה שלי, אני מגשים את היותי יהודי במדינה. כן, את היהודי. אני חושבת שגם יש בזה. אבל הם עשו קאט להגשמה עצמית שלהם בבית, לא? כאילו... אני חושבת שיש בזה גאווה מסוימת. אני יכולה להגיד לך אלעד, למשל. ברור שיש גאווה, לא, בלי קשר לגאווה. אבל גאווה זה מקור להגשמה עצמית, זה מקום להיות מרוצה עם מה שאתה עושה בחיים שלך. תהליך פונדקאות, אוקיי? סתם למשל. קטעת אותו כרגע. אז יכול להיות שיש כמה ערוצים של הגשמה עצמית. יש את הערוץ הגשמה עצמית בפן האישי, ויש את ערוץ ההגשמה העצמית בפן היהודי-ישראלי ומי שאני במדינה הזאת. הבנתי, מעניין. בעיניי. לא הסתכלתי על זה ככה. בעיניי. כאילו אני אומר, צריך לוותר על משהו כדי שמשהו אחר יעבוד. הגשמה עצמית זה לא תמיד משהו שהוא מעכשיו עד סוף החיים. זה גם יכול להיות משהו נקודתי. זה גם יכול להיות משהו פרויקטלי, שהוא... פרויקטלי, כאילו. בדיוק, אוקיי. פרויקטלי, מדויק. סבבה. לא, אני... לפי דעתי, ככה אני רואה את זה. את מדייקת לי את זה גם בראש, כי אני רואה את זה, הגשמה, גדול, זהו, אני כל הגשמה, אני עושה את כל מה שאני צריך לעשות, אני אוהב את זה, זה עושה לי טוב. כן. אבל לא, יש גם דברים קטנים, את כי צודקת. כי זה משהו שאתה גם מתייק לתוך תיק העבודות של החיים שלך. Mm-hmm. אתה מבין? אני עכשיו לחמתי, כאילו לא אני, אבל מישהו עכשיו לחם 3 חודשים בעזה, והוא גאה בעצמו, הוא מתייק את זה לתוך תיק עבודות של החיים ברור. שלו, והוא זוכר את זה, והוא גאה בעצמו על זה. אתה מבין? מה שקרה. איי, זה כמו שאנחנו מדברים על חיילים, אני כאילו, אני, זה, אין, יש לי בראש את כל החברים שאני יודע ששם, זה משגע לי את המוח. כן. טוב, רשן פה איזו שאלה מצריקה, שאלה 5, אני רוצה שתשאלי אותה ותדייקי לי אותה, כי לא הבנתי מה זה המושג הזה להשתבלל. להשתבלל. זה לא חרבו דרבו? זה לא אורגיות? מה זה להשתבלל? לא, לא. וואי, באמת. מה זה להשתבלל? מישהו יודע מה זה? להשתבלל זה להיכנס לתוך הספה עם השמיכה ולא לצאת בחיים. להתקרבל אולי? מה זה? לא, להשתבללות זה... להתקרבל זה עם עוד מישהו, להשתבלל זה עם עצמך. מכילה, לא הייתי בה... אני המצאתי. לא גדלתי ברעננה. לא המצאתי? מישהו אחר המציא. תשאלי את השאלה כי באמת מעניין נסיק. סתם, כי כאילו, למה כתבתי זה? כי כאילו, מרגיש לי שבשלושה חודשים, אולי קצת עכשיו אנשים יוצאים מזה, למרות שיש אנשים שהם יכול להיות עוד במצב הזה, תלוי במצב המשפחתי שלהם, ומה ש... איך... מה קורה להם בהתאם למצב, אבל אני יכולה להעיד על עצמי שבחודש הראשון, אפילו כמעט בחודשיים הראשונים, הייתי מוצאת עצמי בימים שלמים לא יוצאת מהבית. אתה יודע, אני גם עובדת מהבית, אז היה לי גם מאוד מאוד קל להיות במקום הזה של, אוקיי, אז כמה שעות ביום אני עובדת ונותנת את מה שאני צריכה לתת, ואז בשאר הזמן אני כולי נמצאת בדיכאון שלי, בספה, בזה, רואה איזה סדרה, רואה גם חדשות, בתקופה שעוד הייתי רואה חדשות, וכאילו אתה מסיים את היום, ואתה אומר, עוד יום. אז זה המקום, זה מה שרציתי לדבר עליו. מה זה גורם לך בהקשר של מימוש? אני חושבת שבתקופה הזאת, אני הרגשתי שאני כאילו, סוג של, כאילו זה ישמע נורא דארקי כזה, אבל כאילו סוג של מה הטעם? מה הטעם? מה הטעם? אני מרגישה שבן אדם שמגשים את עצמו, צריך לקום באושר ולסיים את היום בהרגשת סיפוק, ולא הייתי שם בכלל. אני חושב שכולם יכולים להסכים היו לך ימים כאלה? אז רגע, באתי להגיד, המצב שהמלחמה הזאת הביאה עלינו, בתור אנשים שמחוברים מאוד ללאום שלנו, הכריחה אותנו להיות רק בזה. זאת אומרת, לא היה לך אפשרות באמת, לא לעשות קריוקי, ולא לבשל וליהנות מזה, כי משהו היה תפוס חזק בעזה, באמת, אני מרגיש כאילו חלק ממני היה, כאילו לקחו לי טיפה, וכזה, אז שלא החזירו לי קצת כל פעם, זה לא הושלם. וזה בסדר, היו לי מלא פעמים שהשתבללתי, ואני אגיד לך איפה זה היה לי יותר בקורונה, הרגשתי הכי
לא חיוני שהייתי בחיים שלי. אנשים בקורונה טסו על החיים, את יודעת, כאילו, אוקיי, מהבית, התחילו להמציא את עצמם, וזה, אני פתאום בקורונה, יו, מה זה? מה זה אחר הזה? טוב לי, טוב לי החופש. והשתבללתי עם עצמי, שעות על גבי שעות. שומעת? בשלב מסוים אתה מגיע למצב שאתה כבר מנקה את עצמך. אתה מגעיל את עצמך גם. בדיוק, לא הרגשת מזגע. כן. לא יודע. כל מה שרציתי לעשות, זה לנקות את הבית לחטא. את עצמך גם. מהגול של עצמי, להתקלח שעתיים. כן, כן. להתאפס על החיים שלי. כן. אבל מרגיש לי שזה בתקופות כאלה גם צריך לתת כאילו לעצמך להיכנס להשתבללות הזאת, צריך לדעת איך לצאת ממנה, אבל זה גם בסדר להיות שם. זה חשוב לדעתי להיות שם. כן. כי כמו במניות, את שלי את אלעד, אוקיי. אחרי כל ירידה יש עלייה. לגמרי. וזה חשוב, כי הירידה לגמרי. היא מדייקת אותך. בסוף, הנה, לי הייתה ירידה, דיברת את זה פרק הקודם עם מאי, שקצת כזה, בזמן הקורונה, בתחילת המלחמה, היינו כזה נורא מלא מלא ביחד, ופתאום כזה גרים ביחד והכל, ולקח לי שנייה זמן להבין שמפה אני חייב להרים את הראש למעלה, והנה, mm-hmm. אני במקום מדהים עכשיו, אבל מדהים. בלי זה, mm-hmm. אין רק קו עולה, אין, נכון. לא קורה דברים כאלה. וספיקינג אוף באמת מלחמה ואז, אז האמת שהבן זוג של אחותי היה ממש כל השלושה. יש לאחותך בן זוג? לא ידעת? אמא להוריה חתיך. רותם, אתה, אבל הם יודעים. הוא שירת בסיירת צנחנים. אבל הם יודעים. הם יודעים שאתה מאוהב בשיר. אני מאוהב בשיר. אז סורי. גם אתה תפוס. וואי, שיר, נשבר לי הלב כרגע. אני טוב, אנחנו נדבר על זה בבית. אני חושבת שהיא לא מאזינה בחלפות. אני באמת על הזמן. הכי מאזין. באמת? כן. תודה. תודה רז, אוהבים אותך. תודה, אוהבים אותך. שיר, יבא. בכל אופן, מה שרציתי להגיד זה שהבן זוג שלה היה 107 באוקטובר, עד, הוא היה ממש 3 חודשים בעזה, אתה יודע, הם כאילו יצאו, הם, זה היה, אתה שמעת את הסיפור של צנחנים, שלא יצאו וזה, בטח, כאילו. בטח. אז דיברתי איתו הסופש, הוא היה בבית, והוא סיפר לי, אני לא ידעתי את זה, אתה ידעת, שעכשיו ממדים ללימודים, זה מימון מלא. לא. הוא יכול ללכת ללמוד באוניברסיטה ציבורית, זאת אומרת, לא באיזה רייך. כבר קודם דיברנו על זה, רגע, אז יש פתרון? לא, אבל זהו, אז זה 100% מימון. הוא עכשיו הולך ללמוד תואר ראשון בחינם. וואלה. זה לא היה ככה לפני, אתם ידעתם את זה? זהו, זה כאילו, זה 100% מימון, זה מדהים בעיניי. בוא נהייתי, וואו. אם יש משהו טוב שיצא כאילו מהדבר הזה, אם אפשר להגיד שיצא ממנו משהו טוב, אבל זה מדהים, כי זה לא היה ככה לפני המלחמה. וגם אפילו, נכון, גם רצו לבטל את זה. לא רק שזה היה הרבה פחות מ-100%, גם רצו לבטל את זה, אז זה יפה. אבל זה לא שחיכו להם עם השנה. הם התחילו את השנה, מי שרוצה, פשוט בחינם. לא, אז זאת אומרת, גם הוא אמר לי שמי שכבר התחיל, כנראה יקבל את הכסף, חזר ברטרו, וגם הוא, שהוא עוד לא התחיל, שהוא יתחיל כנראה שנה הבאה, זה יהיה לו בחינם. אשכרה. כן. אז זה גם, זה הדרך במימוש עצמי עסקי ומקצועי, מתחילה באוניברסיטה. סתם, לא תמיד, אבל להרבה. טוב, שאלה. אצלך זה נגיד לא התחיל באוניברסיטה. אצלי זה לא התחיל באוניברסיטה. את שכירה? די, סליחה. סיימנו את הגג. הגג, צ'יקי צ'יקי, הוא שלח. הוא שלח. תודה. יש פה שאלה קשה. שאני לא יודע אם אני כתבתי אותה, או את כתב, לא זוכר מי כתב אותו. האם שם תמון האושר בהגשמה? וזו שאלה טובה לדעתי. זה יפה. ואז רשמנו בסוגריים, נראה לי שזה אני, או שאולי צריך להיות מאושרים בשביל להגשים את עצמנו. אתה רשמת את זה? אז שחר רשם את זה. איך הוא לוקח לך קרדיט? אני כתבתי אתמול בלילה, ואני לא זוכר את הכל. אני כזה כותב מלא תראות לי. בסדר, בסדר. שמענו עליך. אז שאלה מצוינת, אוקיי. אני רוצה לענות. תענה מה זה. אני מצביע, אוקיי. על השאלה שלך. השאלה שלך. אני חושב שהאושר הוא קודם כל מורכב מהרבה מאוד רבדים בחיים. אבל יש לו משקל גדול מאוד שקשור בהגשמה ובמימוש, ואני חושב שלפני 3-4 שנים שאלו אותי אם אני מאושר, ואמרתי, בוא'נה, אני מאושר, כאילו, טוב לי, ממש כיף לי, אני עושה את מה שאני אוהב, יש לי אנשים טובים מסביבי, וממש נקרא, אני פטי את כל השיט, וכן, לדעתי, מימוש כל העולם הזה של למצוא את הייעוד שלך, חד משמעית קשור לאושר. לי זה עושה, ממלא לי את הלב, שאני יודע שמצאתי את היעד שלי. תחשבי שהייתי עכשיו מגיע לגיל 30, כן. ואז אני אומר, בוא נה, אני בגיל 30, לא מצאתי כלום, אני עובד באיזה, לא יודע מה, איפה באיזה חור, לא מעניין אותי, אני קם כל בוקר עם פרצוף תחת לעבודה. שומעת, זה חד משמעית היה מוריד את מדד האושר שלי, בוודאות. כן. ו-
וגם את העושר בעין, כי כשאתה עושה מה שאתה אוהב, אתה מרוויח יותר כסף. לדעתי, זה מה שלבנת לימדה אותי, כן. וברוך השם, אלא אם כן אתה איזה בדיחה. אומן מיוסר. הייתה בדיחה, לא התחברת. מה? לא הבנתי. לבנת הסחירה, לא משנה. מכילה, נקסט, תעשו כאילו זה לא היה. אולי גם תוריד את זה בעריכה. גל כאילו לא בא מהיום. את חושבת, 135. את חושבת שזה קשור עושר והגשמה? כן, חד משמעית. אני חושבת שברגע שבן אדם מאושר באמת, ואני גם הולכת לדבר על זה, אני עשיתי מין רשימון כזאת. אבל זה לא הפוך, זה לא קודם כל, לא, קודם כל להגשים ואז, אני חושבת שזה קודם כל להגשים ואז אושר. אני חושבת, נכון, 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 אני מסכימה. את אמרת הפוך. לא, אני מסכימה, אני, אוי, וואי, זה מסובך היא קצת. נכון, נכון, כי אם אתה תעשה דברים שאתה אוהב, אתה תהיה מאושר, אבל אני גם חושבת שאם אתה לא שלם עם עצמך, אתה לא תצליח להביא את עצמך לעשות כל מיני דברים שאתה אולי רוצה לעשות. אתה מבין? אני חושבת שזה כמו הביצה והתרנגולת כזה. אבל מי חשוב שיהיה לפני זה בתוך הפול? שוב, זה כמו הביצה והתרנגולת. אני לא חושבת, אני לא... את תחושת חיוניות? אני חושבת שהם כמו, הם, they depend on each other. אוקיי. אני חושבת שתחושת חיוניות היא צריכה להיות קודם כל נוכחת. אוקיי. חיוניות גם בהקשר זוגי. הנה לכם, מאזינים יקרים. מה? תחשבו על זה. תכתבו לנו בתגובות. מה קודם? הגשמה עצמית או עושר? מעניין, מעניין. דיברנו על עושר באלף. האם יש קשר בין עושר בעין לבין הגשמה ומימוש? תעניין, עושים לי מוזיקה דרמטית. לא, תשים כזה צ'צ'ינג. דולר סיינס. נו. דולה דולה. מה את חושבת? שכן. כן, חד משמעית? כי לטוס עכשיו למלדיבים, יעשה אותי ממש מאושרת, באלף. ולא, את לא, את מאושרת באלף, אבל את מרוששת בגימל. נכון, אבל כאילו, נכון, אז רגע, אז לא, לא, אבל אם יהיה לי כסף לטוס למלדיבים, ואני אטוס למלדיבים לבד, זה פחות יהיה לי כיף, אבל אם אני אטוס עם אלעד, שהוא גורם האושר שלי, באלף, אז אני אהיה עוד יותר מאושרת. אז זה כאילו, אני חושבת שיש דברים שמן הסתם הכסף לא יכול לקנות, אבל כסף זה משהו שהוא בלתי נמנע ובלתי אפשרי להגיע למימוש. אין, כי בלי כסף יש בעיות. אי אפשר להיות מימי ולהגיד, אבל גם כשיש הרבה כסף יש בעיות. לא צריך כסף בחיים, הכי חשוב זה אהבה, peace and love, yo. כאילו אי אפשר להיות מימי ולהגיד את זה. צריך כסף בחיים, ברור. אני חושב שזה סיבה ותוצאה בדיוק כמו מה שדיברנו מקודם. זה באמת כזה דומינו. זה לא יכול להתקיים בלי זה, ובסוף ביחד הם באמת סינרגיה ויש... אתה חושב שמישהו יכול להיות באמת 100% מאושר, שהוא מרושש מהתחת ולא יכול לגמור את החודש? הוא באמת יכול להיות מאושר? אז זה לוקח אותי כן, למקום... כן, שחר, אתה כן, חושב? כן, אני חושב שכן. זה, יש את האנשים הרוחניקים האלה, אני שוב חוזר אליהם, כן. כי זה שוב מה שיש לי במוח עליהם, mm-hmm. שהם יכולים כזה לבנות ספינות מנייר, וזה יהיה כל יהודם בחיים, וגם אם לא יביחו מזה כסף, או אומנים למשל, רוב האנשים עושים את זה כי זה... אז הספיריט שלהם, תלו יופי. הנשמה מדברת את זה, זה תלו יופי, זה כן. זה תלו יופי. אבל... נגיד, אתה לא תהיה מאושר בלי כסף. אני חושב גם ש... אני לא, אבל אני גם חושבת שאתה לא. אני חושב שהתגמול הכלכלי, מעצם זה שאני עושה את מה שאני אוהב, ואני עושה אותו טוב, הוא הדבר הכי טוב שאני יכול לקבל. נכון. זה כאילו, זה אקסטרה בונוס על האקסטרה בונוס. נכון, לפעמים בתחום שלנו, אז כאילו לפעמים אתה מקבל כסף על דברים, ואתה אומר לעצמך, אני לא מאמין שקיבלתי את הסכום הזה, על הדבר שכל כך נהניתי עכשיו, והיה לי כיף לעשות אותו. זה קורה לך לפעמים? לי זה קורה. זה יותר בקטע של, אני לא מאמין שאני אשכרה יכול לקבל כסף על משהו שאני נהנה לעשות. אני יכול לספר לך שכשהתחלתי לצלם, איזה חבר הביא לי עבודת צילום אופנה. עכשיו לא צלמתי אופנה בחיים לפני זה, והיה לי איזה מטריה שבועה כזאת בבית, באתי, בכלל אגב שמתי אותה הפוך, כאילו צילמתי, כאילו, לא משנה, לא לדבר על הפדיחות האלה, וזה גם עלה לפייסבוק וכזה התלהבתי מזה, ואת צחקו עליי, לא משנה. אני זוכר שהלקוחה שילמה לי 600 שקל על איזה שני לוקים של הדוגמנית ולערוך את התמונות, ואני כזה, בוא'נה, אני סיימתי אותה, איזה פריירית, אני לא מאמין ששמע לי את הכסף הזה, והלכתי הביתה, כולי צועל ושמח, כאילו, 600 שקל זה 3-4 משמרות בפיצריה שעבדתי באותו זמן, אני, דפקתי את המערכת, אבל לא, כשאתה נמצא ביעד שלך ובייעוד של החיים שלך, הכסף, לדעתי, הוא באמת יגיע, אם אתה מספיק אינטליגנט לעשות מהלימון לימונדה, שומעת, זה מתכון לטירוף של חיים, לא? יצאנו יעירים עכשיו? אז מה השורה התחתונה? יצאנו יעירים עכשיו? אני לא יודעת, אני שואלת, מה השורה התחתונה? צריך כסף או לא צריך כסף בשביל להיות מאושר? אני חושב שהכסף יגיע עם, ולא לשכוח בדרך להשקיע בעצמך בעזרת כסף, אם זה לימודים או דברים כאלה, כדי שתהיה גרסה הטובה ביותר של עצמך, הכי קלישה, אבל באמת, זה הכרחי. אוקיי. לא?
כן. איך היית יכולה להיות הכי טובה אם לא התלומדת את זה קצת, היית הולכת לבית ספר לבישול, הולכת ללמוד צילום ועריכה, שיהיה לך את זה לאינסטגרם. אני בסוף... לא למדתי את הדברים האלה. אוקיי, את אוטודידקטית, יש כאלה שלא יודעים ללמוד לבד, אז הם צריכים ללכת וללמוד בבית ספר. כן. וצריך להשקיע את זה. Speaking of אוטודידקטי, וספיקינג אוף זה שאני עוסקת במשהו שאני לא למדתי אותו, זה בדיוק על הדעת לזהות במה אתה טוב. Mm-hmm. זה בדיוק זה. אתה רוצה לדבר על הכלי הזה ששחר כתב לנו עליו? כן. כי זה נראה לי בול כזה לזמן. אבל אנחנו אומרים את זה. איך קוראים את זה? איקיגאי? איקיגאי? שיטת איקיגאי. שיטה יפנית למציאת ייעוד בחיים. אוקיי, אז דמיינו שאתם... אוקיי, קחו דמיינו? דף, קחו דף. קחו דף, קחו דף. אני גם הנה לוקחת דף. אוקיי. דמיין מודרך, לוקחים דף. מציירים 4 עיגולים. 1, 2, 3, 4. 4. בעיגול הראשון, תכתבו 3 דברים שאתם אוהבים. אוקיי, אני לא כותבת עכשיו. אפשר, אבל בוא ניתן אילוסטרציה, לאכול, לישון ולשמח. אוקיי? אוקיי, סבבה. אז נעשה, באמת ניקח אותך כדוגמה. תכתוב, לאכול, לישון ולשמח. סבבה, יאללה. אוקיי, בעיגול השני, תכתוב 3 דברים שהעולם צריך. אוקיי, העולם צריך אהבה, שלום ופן. אה? איך הוא דפן? מתאים. ואוכל, לא, הוא צריך גם אוכל, נכון. אז פן או אוכל, מה אתה מעדיף? אוכל פן. לא, אתה צריך לכתוב רק אחד, אז תכתוב אוכל. יאללה, אוקיי. בעיגול השלישי, לכתוב 3 דברים שאתם יכולים לעשות ולקבל עליהם כסף. אוקיי, להצחיק, אני יכול להיות סטנדאפיסט. להצחיק, לבשל, הכל לוקח אותי לאותם מקומות. להצחיק, לבשל, ומה עוד? ולתקשר, טיפולי, לטפל. למה? מישהו משלם לך כסף על שאתה מטפל בו? יש לי הרבה חברים שאני מטפל בהם, נשמה. אבל הם משלמים לך כסף? לא, גם... ממני לא תראה שקל. אני יכול לטפל. אני יכול לטפל. אני אעשה קורס ואני אטפל. אוקיי, סבבה, בסדר נגיד. בעיגול הרביעי, תכתוב 3 דברים שאתה ממש ממש טוב בהם. אוקיי, אז לצלם... כולם בבית כזה מעתיקים ממני. אז חיים שלי, נגיד לטפל זה משהו שאתה טוב בו, זה לא משהו שאתה מקבל עליו כסף. אני יכול לקבל עליו כסף. אז אני אשים פה לצלם. סגור. טוב, קיצור, נהיה לי פה בלגן. אבל עכשיו בעצם כל הפואנטה של הדבר הזה היא בעצם... בעיגול הרביעי אני רושם 3 דברים שאני טוב בהם. מה? 3 דברים שאני טוב בהם? כן, 3 דברים שאתה טוב בהם. אוקיי, סבבה. עכשיו, בעצם כל הדבר הזה, זה בעצם אתה צריך עכשיו מכל מה שכתבת פה, זה למצוא מה הדבר המקשר בין 4 העיגולים, אוקיי? מה הגורם המקשר פה? איזה מילה נגיד ממש חזרה על עצמה? לאכול לבשל. לאכול לבשל. בבקשה, הנה, זה עובד. לשמח. זה עובד, זה עובד, זה עובד. יאללה, תנסו בבית, חברים. יואו, שחר. יפה, זה מגניב. וואי, סבבה, נראה לי נשאיר אותך. אוי, יפה. חבר'ה, קראתי משהו יפה אתמול בפרי-פרודקשן, וגם אמרתי את זה מקודם, אבל עכשיו יש לזה ממש כזה גם גוף. חשוב לזכור, הגשמה עצמית זה תהליך שבו אנו אוהבים את מה שאנחנו עושים, אנחנו חווים סיפוק מרוב העשייה שלנו, ואנחנו חיים על פי הערכים שלנו. הערכים זה חשוב מאוד, ברגע שנחיה את הייעוד שלנו, לא נצטרך לעבוד יום אחד בחיינו. מדהים, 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 מדהים. ושחר הוסיף לנו, גם אם הדרך קשה ומתסכלת, בדרך להגשמה צריך להתייחס ולקחת בחשבון את המכשולים, הקשיים והקרבות בשביל ההצלחה. חד משמעית, וזה ממש מוביל אותי לאיזשהו משהו שאני הכנתי, גם לך. אריך ברמן. לא. לא, אני לא זונה כמוך. זה היה טוב, אחי. עשיתי רשימה. של 7 דברים, ככה שחקרתי את כל הנושא הזה של הגשמה עצמית, הגעתי בעצם למסקנה שכל הדרך והמסע הזה להגשמה עצמית, יש בו פרמטרים. אוקיי. שאתה צריך להבין ולדעת בשביל להגיע לאיזושהי נקודת התחלה מסוימת, ואז גם אולי באמת ככה לסלול את זה. אז זה מיועד למי שעוד לא מצא את יהודו? כן, זה איזשהו כמו השיטה של שחר. זה כמה שאלות שאתה צריך... זה שאלות וכל מיני אנקדוטות שאתה צריך להבין על עצמך, ומשם אתה ככה עולה על דרך המלך. מעניין מאוד. אוקיי, אז דבר ראשון, לדעת להגיד מה אתה טוב בו, אוקיי? לדעת, אתה טוב, אני יודע שאני טוב בלבדר אנשים, אני יודע שאני טוב בלצלם, אני יודע שאני טוב בלהצחיק, כזה, אוקיי? מלא פעמים עם למד בהתחלה. אתה, כן. לא, ל, ל. נכון, לצייר, לא יודעת. לנגב. לשטוף כלים, רותם. ואז הדבר השני, שזה בעיניי יש בו קשר הכי ישיר בעולם, של מה אני אוהב. זאת אומרת,
אוקיי, אני יכול לדעת, דיברנו על זה טיפה בתחילת הפרק, אני יכול לדעת לעשות משהו, אבל האם אני אוהב לעשות אותו? אה, אוקיי, מעניין. אוקיי, אני יודעת לקפל כביסה. האם אני אוהבת לקפל כביסה? לא, ממש לא. לא, לא, לא. לא, לא, לא. שלישי, והוא קצת יותר טריקי, קבלה עצמית. לי לקח המון שנים להגיע לקבלה עצמית. ואת עדיין עובדת בזה, לא? ברור, אני עובדת בזה כל יום. גם אני. אין בן אדם, וכאילו, אני, לא יודעת, אולי זה קיילי ג'נר, אבל אפילו אני בטוחה שגם קיילי ג'נר יש לה בעיות עם עצמה, שכאילו אתה אומר, רגע, אני אוהב את עצמי, אני לא אוהב את עצמי, אני מסתכל במראה, אני מרוצה ממה שאני נראה. אפילו לא, לא רק חיצוניות, גם אופי, פנימי. אני התנהגתי עכשיו יפה, אני רוצה להתנהג ככה. כזה, אוקיי? צריך להבין שהשינוי הוא בלתי נמנע, אוקיי? גם אם אתה עלית על איזושהי דרך מסוימת, ופתאום החיים זורקים עליך ריקושטים של, לא רק ריקושטים של חיזבאללה ושל חמאס, ריקושטים של החיים שפתאום קורה משהו, פתאום אובדן של בן אדם. צריך להבין שזה חלק מהחיים, ואסור לתת לדברים האלה לגרום לנו לסטות מהמסלול. לחבק, שזה גם מוביל אותי לדבר הבא, כן, לחבק את הקושי, זאת אומרת, קרה לי הדבר הזה, איך אני לוקח את הדבר הזה, ונעזר בו בשביל לצמוח, זה חשוב לדעת את זה. הדרך לא חייבת להיות קשה, אוקיי? זה גם משהו שהוא חשוב, שהרבה פעמים יש את הקטע הזה שאומרים, אתה תשיג את מה שאתה רוצה בעבודה קשה. סליחה, ואם להיות בלוגרית זה ממש קל לי, אם אני עושה את מה שאני עושה, ווואלה, זה קל לי לעשות את זה. אז זה אומר שאני פשוט, זה אומר שאני פחות מצליחה ופחות מרגישה שאני אוהבת את מה שאני עושה. ממש לא. זה לא תמיד נכון. המשפט הזה של מימוש עצמי מגיע בעבודה קשה, זה לא תמיד נכון. שימו לב לזה. אבל אגב, אם קל לכם ואתם לא אוהבים את זה, תרימו הילוך. נכון. אני בעד. לגמרי. חד משמעית, תמיד אפשר לשפר את עצמך. והדבר האחרון, אחריות אישית. מה זה בעצם אומר? שאם קורה לך איזשהו חרא בחיים, ואתה מפיל את זה על אמא שלך, הכל חרה לי, כי אני גר בבית והמשפחה שלי מעצבנת, הכל זה, חרה, אתה חושב שהמשפחה שלך מעצבנת? אז תקום ותצא מהבית, תגור לבד, כאילו, אל תפיל את זה על המשפחה שלך, אחריות אישית, אוקיי? לא כל הדברים הלא טובים שקורים לי בחיים, הם באשמת בית ספר, האמא, הסבתא, הדודה, הבן זוג, אחריות אישית, וואי, בסדר? אני אהבתי את מה שכתבת, כי יש בזה מלא דברים מאוד חיוניים. אני חושב שאם היית שואלת אותי מה הטיפ, אני שואלת את עצמי, איזה חמוד אני, אם היית שואלת אותי מה הטיפ, מה הטיפ ש... גלגול, אתה כולך חמוד, שלוקי קטן. איזה חדודים. מה הייתי אומר לבן אדם שמרגיש קצת תקוע, כי אני בטוח שיש בין המאזינים את אלה שנמצאים כבר בייעוד שלהם, ובעננים ומתחברים למה שאנחנו אומרים ומשדרים, אבל יש גם את אלה שאומרים, בוא נה, מה אתם בני זונות כאילו, אנחנו עכשיו, אני פה בבוקר קם כל... קם, מקלל את עצמי, גם לחדר כושר, גם לעבודה, גם הסוגיות שלי חרה. יש כאלה שבאמת, לצערי, לא הכל עובד להם. יש לי טיפ אחד, טיפ אחד שיכול לעזור לכל אדם כזה. חברים, אם אתם נמצאים במקום שלא טוב לכם בו, ואני מרגיש כמו איזה מנטור של אינסטגרם בשקל וחצי, תזוזו מהכיסא, תחליפו מקום, תשנו אווירה, גם אם אתם עכשיו כותבים את הקורות חיים שלכם, משהו לא עובד, קחו את המחשב, תעברו למקום אחר בבית קפה. אני מבטיח לכם שהמוח שלכם יראה דברים בצורה אחרת. אתה אומר משנה מקום, משנה מזל. לא, לא משנה מקום מזל. אנחנו רואים את העולם מפה. עכשיו אני רואה את רותם, אני רואה את השלט הזה מפה. אם אני אתהפך ואני אחליף איתך מקום, יכול להיות שהמוח שלי יחשוב בצורה אחרת. מה זה יכול להיות? המוח שלי יחשוב בצורה אחרת. נכון, חד משמעית, אני מסכימה. וזה הכרחי גם למערכות יחסים וגם לבית שלנו. הנה, לא טוב לך בבית. שומעת, אל תתבשלי עם זה, כי זה לא בריא. כן. קומו ותעשו ותזוזו מהכיסא. באמת, זה... כשקשה לי, אני באותו רגע קם וזז. ממש, זה, גם בבית, אני מדבר בטלפון עם לקוחה או משהו כזה, אני מרגיש שאני לא בריכוז, אני קם, הוא יוצא לחוץ על המרפסת. רק ככה, רק ככה זה עובד לי. אני חושבת שזה אחלה טיפ. זה טיפ קריטי, חברים. בוא נה, אנחנו הגענו כבר לשאלות בליינד. או שהפרק עבר לי ממש מהר, או שאנחנו מקליטים ממש קצת זמן. לא, אנחנו דווקא טובים. מה, תחמיא לעצמך, למה קטנת אמונה רותם? תביא כיף! וואי, אפשר להגיד משהו תינוף? נו. התביא כיף שלך בפתיח, הוא התביא כיף עם הדציבל הגבוה ביותר בהיסטוריה, ולפעמים, אם הייתי יכול לעשות סקיפ לחמש שניות האלה, הייתי עושה כי זה בלתי. וואו. איזה ממש אונסט היית פה. להגיד כל מה שמעצבן אותי בך? כן. לא. אני ליידי. מי שלא מפרגן לך, מקנה לך. אני לא מסכימה עם זה ברגעים מסוימים, זה מפעמים טיפה פחות. סטום, סטום, סטום. אני מתחילה. קצת מה קשה לי שנייה לפני זה? קשה לי שהקהל היום הוא רק של גברים. אני צריך פה עוד... אתה מבין שזה הולך להיות... עוד אישה. זה הולך להיות הקטע. אה, לייזי פה.
כן, ממש. איזה הקהל שלנו? היא ממש כולה אוזן. עם הגודל שלה באמת כולה אוזן. טוב, אני מתחילה. יאללה, גו. גלגול. גלגול. מה זה אומר הגשמה עצמית לגל של היום versus גל של לפני, למשל, 5 שנים? וואו, של היום. של היום זה אומר הרבה מאוד נחת, הרבה מאוד שקט נפשי, הרבה מאוד קבלה עצמית. לפני 5 שנים הייתי ממש עם הציפורניים כזה, עוד נאחז במלא דברים כדי להבין האם באמת אני במקום הנכון, והציפור של אבא שלי על הכתף כל הזמן, גל, אולי תחזור לצילום, אולי תוותר על, על הבמה הזאת, או על, על היצירת תוכן, וחבל, וזה לא קונסיסטנטי, ואולי זה לא יציב, אבל ככל שהתמדתי בזה יותר, הבנתי עם, שיש לי מספיק יכולות להחזיק את זה, ואני חושב ש... שהמון ביטחון הגיע ב5 שנים האלה. ביטחון שאתה, שאתה עושה טוב, כאילו, די, יש קבלות, אנשים אוהבים, אני אוהב, נעים לי, נוח לי בתוך המפלצת הזאת שיצרתי, אז, אז, אז יאללה. שאלה יפה רותם, כל הכבוד, אינטליגנטי, צי. תודה. טוב, שאלה. מי האדם שנמצא בחייך שהכי מגשים את עצמו בעינייך? וואו, חברה שלי עינב. וואלה, למה? כי היא קמה בבוקר, היא מאושרת ממה שהיא עושה, היא גרה וחיה עם אהבת חייה, שהיא בטוחה בו ב-100%, היא כל יום שהיא קמה, היא מנסה לדייק את עצמה יותר ויותר. היא אומרת את זה או שהיא פיזית עושה את זה? היא גם אומרת את זה והיא גם עושה את זה. כי לדייק זה לא קלישה, זה קיים. זה קיים, זה ממש קיים. הכרחי אפילו. זאת אומרת, אם נגיד באינסטגרם מי שעוקב אחריה חושב שהיא רק אומרת את זה, אז אני גם בתור חברה שלה בחיים יודעת שהיא עושה את זה, וזהו. רותם מקבלת ריטיינר חודשי מעינה, אבל יחצנות, נכון. אתם לא יודעים לו. היא בכלל, כאילו, אני משלמת לה שהיא תהיה חברה שלי. אני מת עליה, היא מאלפת. חוץ מהרגע עם הקקי של היונה, היא מאלפת. אני בשוק שכאילו נטפלת על דבר הזה, לא תשכח את זה בחיים. זה נתקע לי במוח. יאללה, גו. אוקיי, האם המלחמה גרמה לך לחשוב שהדרך להגשמה עצמית היא שונה אולי, או שאין קשר בעיניך? המלחמה נחה על השמרים קצת, היא עקבה את התהליכים, וגרמה לי עוד טיפה להתעכב, אבל היא לא הררה לי את המקום, לשמחתי. אוקיי. בקורונה, שוב, אני מקביל לצערי, זה היה הרבה יותר באמת earthquake. זה הרגיש הרבה יותר אגרסיבי. אני חושבת שזה, באמת, שוב, לא שאנחנו משווים, אבל אני חושבת שזה שעברנו משהו כמו הקורונה, גרם לנו לדעת איך לשרוד. שרדותיים יותר, ברור. כן, יותר. אגב, כמה דברים מדהימים יצאו מהקורונה, וגם כמה דברים מדהימים יצאו מהמלחמה הזאת, תחשבי איזה שנייה, שכל מי... לא בא לי שנגיד שיוצאים דברים מדהימים לא, אבל מהמלחמה, בסוף יש, אבל... יש הרבה מאוד עסקים שעושים שינויים חיוביים וחכמים, וגם אנשים שסתם למשל, בן אדם שעד עכשיו למד פסיכולוגיה, ופתאום במלחמה הלך ולחם 70 יום בעזה, מבין שזה לא מתאים לו הדבר הזה, והוא עושה שינוי כיוון. אני חושב שיש, שוב, יש... הרבה יותר רע מטוב לצערנו, כן? אבל יש הרבה מאוד דברים ש... אפשר למצוא את הטוב בתוך הרע. ברור. מה רשמנו פה? ראית את זה? ראיתי לך את זה בבוקר? מה? שאם ישבת בכיפרון שנים ארוכות, זה בדיוק הזמן לקפוץ למים, העולם במלחמה והמתנה שלך העולם במלחמה והמתנה שלך נדרשת ביותר, דווקא עכשיו ובזמן המלחמה, החושים החייתיים שלנו מדויקים יותר, לא עוד התבחבשות, לא ליד וכאילו, אנחנו מחויבים להתכנס ולפעול מאזור הגאונות שלנו, ממש עכשיו כי אין זמן אחר. לא זוכרים איפה לקחתי את זה, זה ממש... כאילו בכלליות אני מרגישה של, שהממש עכשיו אין זמן אחר, זה הכי כאילו, תגרים את התחת שלך, כאילו, אם אתה לא תקום, השלב הראשון זה לקום ולעשות, זה לא קשור מלחמה, לא מלחמה, אם אתה לא תקום ותעשה, שום דבר לא יקרה. מה אתה בוחר, להיות בטריבונה או על המגרש ולשחק? יפה. In your face. יאללה, שאלה הבאה. מה היית מייעצת לחברה טובה שלך מאוד, שלא מצליחה להגשים את עצמה? אבל בא לי משהו טייט כזה, מעודק. שומעת, קחי את זה וטוסי לי מהבית ולכי תעשה. אני חושבת שהייתי נותנת לה את הרשימה הזאת שאני עשיתי, ושתבין מה היא טובה בו ומה היא אוהבת, זה דבר ראשון. שתעשה שיעורי בית. כן. כן, אני חושבת שזה באמת ההתחלה של ההתחלה, זה קודם להבין מה אתה רוצה לעשות ובמה אתה טוב בו. זה מתחיל שם, כאילו זה
קודם כל, זה הכי בייסיק, זה לפני אחד אפילו, זה לפני האפס. ולא לחכות ככה עם הידיים פתוחות, אלוהים, תפיל עליי נס. כן, זה לא כאילו מה שמזדמן עכשיו. את רוצה, את צריכה לדעת מה את רוצה ולגרום לזה לקרות. מעניין. לא, מה זה מעניין? אני מסכים מאוד, סליחה. מה הטיפ הכי טוב שאתה יכול לתת לילד שהחלום שלו הוא להיות בעיקרון אתה? זאת אומרת, מישהו שהוא ברשת, מצחיקן, כזה. היה לי כזה, דגדג לי כזה, בא לי לראות את הילד הזה, לתת לו חיבוק, להגיד לו חמוד, עדיף לעבוד בחברת חשמל, יותר בטוח, סתם. אני חושב שהייתי אומר לו, התמדה. להתמיד, גם אם יש הרבה מסוכות בדרך ודברים שהם מטשטשים את הראייה וגורמים לך להבין שאתה אולי לא טוב או כן טוב או כל מיני דברים מוזרים כאלה בדרך, אבנים נופלות, לא להתייחס אליהם ולהמשיך להתקדם ולהתמיד, ובדיוק חשבתי על זה בדרך, אמרתי לעצמי, אתה חייב פשוט כל הזמן להשאיר את הראש מעל המים. וזה קריטי במקצוע שלי, גם שלך, ופשוט להתמידו. זה נראה לי הטיפ הכי טוב בעולם. מסכימה איתך מאוד. טוב, שאלה אחרונה. כן. רותם ויינשטוק, האם בעינייך מימוש והגשמה, זה באמת מולד או שזה נרכש? כאילו, איפה בהכרח זה נופל? אני חושבת שאין מה לעשות, יש כאלה שזה מולד אצלם, הטייגריות הזאת, שבוער בך מבפנים הרעב לכבוש את העולם בדיוק. יש כאלה שכאילו קצת יותר צריך לתת להם דחיפות, אבל אני לא חושבת שבהכרח זה אומר שהם יהיו פחות טובים. אז כן, זאת התשובה שלי. אני חושב שהייתי, שאצלי זה לא היה מולד, וזה נרכש, והיום אני חושב שאנשים שיש להם את זה מולד, אני יכול לתת להם ביסים בצבא. אני חושבת שאצלי זה קצת מולד. כן? לא, לא, זה הגיוני. אני יכולה להעיד על עצמי. יכולה להעיד על עצמי. אבל זה גם קשור למאיפה, כאילו, מה זה מולד? אתה נולד תינוק בלי מוח, כאילו. לא, אבל... זה קשור לבית שאתה גודל בו, לזה ש... בית מדרבן, בית... כן, בדיוק. אני, אמא שלי, כאילו, אמרה לי, כל החיים... את הכי טובה במה שאת עושה, כאילו, לאו דווקא בלימודים, תמיד בלימודים הוא אימא שלי כנסתה, למה היא קיבלה 90 ואת קיבלת 80, אבל בדברים שאני באמת הייתי טובה ביניהם, שזה נגיד אומנות כזה, אין, את טובה, אני יודעת שאת טובה, את תתקבלי לשנקר, אני יודעת שאת תתקבלי, זה הדרבון שאני קיבלתי מהבית. זה הביתה בגב שהיית צריכה וגם הלכת איתה. כן. מעניין. רותם, היה פרק כיפי דופר סופר. היה פרק ממש טוב. גם לדעתי מהודק, נכון? נכון. איך הקהל, מה הקהל אומר? הקהל אוהב. לא שמעתי כפיים? סתם. שחר וגל, we love you, מתוקים. תודה לכם. כל הכבוד לכם, שאוט אאוט, על זה שאתם גורמים לזה לקרות. חבר'ה, גל צפר איפה יכולים להזין, לצפות. חברים, אנחנו חוזרים לספיץ' הקבוע, אבל יהיה בו טוויסט, הטוויסט הוא שעליכם להעביר את הפודקאסט או את הפרק הזה לאדם אחד בחייכם, שאולי ישמח או יראה בו איזשהו ערך. מה נקרא? חובה עליכם. חובה עליכם, וקקי בידיכם. לצערנו, אריק ברמן לא יעלה עד סוף הפרק, ואנחנו לא נוכל. ממש חבל. אבל אתם יכולים להזין לנו וגם לאריק בספוטיפיי, גוגל פודקאסט, אפל פודקאסט, יוטיוב, ולדרג אותנו, אנחנו נשמח מאוד, כי זה יעזור לנו לגדול, ואנחנו, כמו שאתם רואים, רוצים לגדול בידיים טובות. יצא לי נחמד. עוד יותר. עוד יותר. יוצרי התוכן של ישראל. הוקלט באולפני אודיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל.